שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל ענייני היום, אבל קודם זה. הערב אני מבקשת לשלוח מכאן פרחים וירטואליים ליונית לוי, שכן בזכותה סוף סוף מצאתי מזור לנפשי, ואני אספר לכם במה העניין. לאחרונה קיימתי שני ראיונות עם אשת ראש הממשלה, שרה נתניהו, ומאז הותקפתי בידי חבריי עיתונאי שמאל למיניהם, כתבו עליי ביקורות בעיתון, כעסו עליי שלא נזפתי בה, שלא שאלתי אותה על פוסט שנתניהו פרסם ומחק לפני 6 שנים, שחייכתי, אמרו לי שאני לא עיתונאית. היו גם כל מיני ברכות כמו אני מקיא עליה ושלל דברים קשים מהסוג הזה. ומאז לא ידעתי איך לחפר על מעשיי הנלוזים. האם תענית דיבור כל שני וחמישי תספיק? האם להוסיף 30 ימים של תהילים בכותל? אולי להתנצל ולפייס כל אחד מהם באופן אישי? מה אני אעשה כדי ששוב אהיה ראויה להיקרא עיתונאית? ואז באה יונית, היא ראיינה את נתניהו במשך 30 דקות, רוב הזמן ישבה כעוסה, היא התקשתה להסתיר את חוסר הערכה שלה לראש הממשלה, שלא לומר הזעם שלה כלפיו, כשהיא כל הזמן כמעט עוצרת אותו פיזית עם היד, היא דיברה בטון מזלזל. בואו נגיד שאם אובמה היה מרואיין, הייתם רואים אישה אחרת לחלוטין יושבת שם, ובכל זאת, היום קראו לאנשי שמאל להתפטר, כינו את הרעיון כישלון עיתונאי, רעיון עלוב, הם תפסו פעם אחת שהיא בטעות חייכה, וכבר היא קיבלה את המחמאה מרעיינת פח. מה הם ציפו שהיא תעשה, שהיא תתקוף אותו פיזית? אבל מה זה חשוב? העיקר שאני סוף סוף יכולה לישון בשקט בלילה. מתברר שהחטא שחטאתי היה להיות בן אדם ולרעיין בכבוד ובנועם. אז תרשו לי להמשיך בדרכי. ועכשיו, לשאר ענייני היום. פותחים בדיון חשאי בממשלה בנושא הומניטרי הקשור בסוריה. שרי הממשלה סיימו ישיבת ממשלה ביטחונית קצרה ולא מתוכננת, שבה באופן חריג הוטלה צנזורה על פרטי הדיון. השרים הוחתמו אף על מסמך שומר סוד לפני תחילת הישיבה. כן הותר לפרסום שגורמים בישראל פנו לרוסיה כדי שזו תסייע בהשפעתה בסוריה בסוגיה ההומניטרית. ברגע שנוכל לומר פרטים נוספים, אנחנו נעדכן. בינתיים, קובי פינקלר עם הפרטים שמותר לומר. שלום ולילה טוב. לא, אני לא יכול לפענח את כל התעלומה הערב הזה מישיבת הממשלה המהירה, הסודית, זאת שהצנזורה מטילה עליה איפול כבד. מה שאפשר לומר הערב הזה, זה שני דברים. הדבר הראשון, שמדובר באירוע שקורה בזמן האחרון. לא כמו שהתרוצו כל הקונספירציות, העלאת עצמותיו של אלי כהן, השם יקום דמו, או של מישהו מהחיילים, שנעלם לפני הרבה מאוד שנים, תקופה של הזמן האחרון, זאת הנקודה הראשונה. הדבר השני, מדובר באירוע שלפי מה שמתירים בצנזורה לפרסם, התנהלו סביבו דיונים בימים האחרונים בין ממשלת ישראל לבין סוריה ורוסיה. רוסיה היא המתווכת, סוריה נוגעת בעניין, ועניין הומניטרי בראש ובראשונה, זאת הנקודה המרכזית, זה הנושא שאליו כיוונו, עליו מדברים. גם שר החוץ אשכנזי קשור בעניין הזה, דיבר עליו גם כמובן ראש הממשלה ופוטין, גם שר הביטחון גנץ, כולם מדברים באותו עניין, גם עם הרוסים, כדי שיתווכו בנושא שקשור בסוריה ובנושא שקשור בצד הומניטרי. אלו הפרטים שניתן למסור, לפחות קצת. פיזרתי את הערפל, קצת פיזרתי את העננה מעל הלילה הגשום והסוער הזה, תרתי משמע, אבל שוב, זה לא משהו שהיה לפני 10 שנים, גם לא יותר מכך, משהו של התקופה האחרונה, הוא כולו עניינים הומניטריים, ואם כך, נצטרך ללכת לישון. לילה טוב. ענייני קורונה, לשמחתנו, ירידה בתחלואה. היום ציינו את חיסון האזרח ה4 מיליון בישראל, ובמקביל נמשכת המגמה של הירידה בתחלואה. בעקבות הנתונים המעודדים, קבינט הקורונה אישר הערב במשאל טלפוני את שינוי מגבלת ההתקהלות ל-20 אנשים בשטח פתוח ו-10 אנשים במקום סגור, במקום 5 אנשים במקום סגור. השינוי ייכנס לתוקף החל מיום שישי בשעה 7 בבוקר. בנוסף, אישרה הממשלה את סגירת מתחם קבר הרשב"י מיום חמישי בשעה 7 בבוקר ועד ליום ראשון באותה השעה,
פתיחה של... טוב, נעבור הלאה, לא ברור לנו מה זה. עניין אחר, מקרה חריג בבית החולים אסותא, לראשונה מאז פרוץ המגפה בישראל, עובר נפטר לו עלינו, לאחר שנדבק בקורונה בבטן אמו. האישה שהייתה בשבוע 25 להריונה חשה בחום ובכאבים. בכמה ימים לאחר מכן הפסיקה להרגיש את תנועת העובר. מבית החולים אסותא נמסר שמדובר באישה צעירה ובריאה עם עבר של הריונות תקינים, והם מבהירים כי מומלץ לנשים להשלים את שתי מנות החיסון לפני כניסה להריון, ולגבי אישה שגילתה שהרתה לאחר קבלת המנה הראשונה, מומלץ להשלים את המנה השנייה של החיסון לפי לוח הזמנים המקובל. אחרי שנשיא ארצות הברית החדש, ג'ו ביידן, לא התקשר לנתניהו מאז ייכנסו לתפקיד, עוברת הבית הלבן, סאקי, התייחסה לנושא והצהירה שהנשיא ישוחח בקרוב עם נתניהו, והוא יהיה המנהיג הראשון במזרח התיכון שעימו ידבר הנשיא. בנוסף לכך, התייחסה סאקי גם למערכת היחסים עם סעודיה, ואמרה שארצות הברית תסייע למדינה המזרח התיכונית בצורכי הגנה עצמית. נזכיר שמאז שנכנס ביידן לתפקיד, הוא הספיק לדבר עם מספר רב של מנהיגים ברחבי העולם, עם ראש הממשלה עוד לא, גם לא עם מלך סעודיה ועם יורש העצר בן סילמן. זאת לעומת הנשיא הקודם, טראמפ, שקיים מערכת יחסים הדוקה עם שתי המדינות. במסיבת עיתונאים שהתקיימה בשבוע שעבר, סאקי גם נמנעה מלהגדיר את שתי המדינות כבעלות ברית של ארצות הברית. שלטונות צפון קוריאה ניסו לפרוץ לשרתים של חברת התרופות פייזר, אחת מיצרניות החיסון נגד קורונה. כך דיווחו בימים האחרונים גורמי המודיעין של דרום קוריאה. על פי המידע שנמסר בישיבה סגורה של האספה הלאומית, ניסיון הפריצה הגיע כדי לגנוב את הטכנולוגיה העומדת מאחורי החיסון המדובר. הדרום קוריאנים לא ידוע אם הפריצה הצליחה להביא את המידע או כשלה. נזכיר שמנהיגה של צפון קוריאה, קים ג'ונון, הצהיר בעבר שאין מקרי קורונה אצלם. אגב, זו לא פעם ראשונה שמנסים לפרוץ לחברת פייזר, גם במדינות אחרות. אבל כאמור, אנחנו כבר עם 4 מיליון מחוסנים. לקראת סיום, בשורות כלכליות טובות, למרות משבר הקורונה, התוצר המקומי הגולמי של המשק ירד ב-2.4% בלבד בשנת 2020 לעומת 2019, כך לפי פרסום אומדן ראשוני לנתוני הצמיחה של הלמ"ס. ההתכווצות החריגה היא בזכות נקיטת הצעדים של הממשלה לבלימת הנגיף, וזה נמוך משמעותי מהצפי של בנק ישראל. הפגיעה של הקורונה בכלכלת ישראל היא מהנמוכות בעולם. מצבנו טוב יותר מארצות הברית, מיפן, מגרמניה, מקנדה, מצרפת, מבריטניה ומספרד. זה לא אומר שאין אנשים שקשה להם כלכלית, אבל זה כן אומר שאפשר קצת להכיר טובה. וכעת, תחזית מזג האוויר, גשום, סוער, מצפון הארץ ועד צפון הנגב, השלג בדרך, צחי וקסמן עושה לנו סדר. לילה טוב, שרה. אם כן, מזג האוויר בהחלט עומד לעבור מהפך שכבר החל בשעות האחרונות עם גשמים מהצפון ועד לצפון הנגב. הם ילוו בסופות רעמים. בהמשך הלילה מזג האוויר יחריף ולמעשה תחל סערה של ממש ברחבי הארץ. בצפון ובמרכז צפויים גשמים חזקים מלווים בברד. הברד יכול גם להיערם על הקרקע, במיוחד בחוף ובשפלה וגם בהרים. אבל מה שיפה ומעניין הוא שלקראת בוקר יחדור לאזורנו אוויר קר ביותר, שהוא יוריד את הטמפרטורות עוד ויביא אותם לערכים שקרובים מאוד לאפס מעלות בהרים. ומה שיחל כפרק שלג בהרי ישראל. פרק השלג הזה יחל בצפון, בגליל ובגולן וגם בהרי המרכז, הרי שומרון, יהודה. כבר מחר בבוקר עשוי להיערם השלג גם ברחבי העיר ירושלים וסביבותיה, כמו כן גם בצפת וסביבותיה, גם באזורים בשומרון ובגוש עציון. מחר במשך היום ייתכן ותהיה איזושהי הפחתה בכמות המשקעים באזור המרכז, אבל כבר משעות הצהריים המאוחרות המשקעים יתחזקו שוב והשלגים יתעצמו. מצפה אירוע שלג די יפה, די משמעותי, עם הערמות יפה ושכבה יפה בכל הערים שגובה מעל 600 או 700 מטר. לגבי שאר האזורים, אז הרבה מאוד גשם מלווה בברד, רוחות חזקות עד לכדי 100 קילומטרים בשעה, ייתכנו אפילו נזקי רוח כתוצאה מהעוצמות הללו. הסערה הזאת תחלש מאוד במהלך יום חמישי,
וביום שישי נשאר עם מזג אוויר קר וגשום, אך ללא שלג שהוא ירד רק בחרמון. זהו, זה אני, כשאני שומעת שלג בערי המרכז, אני ישר מרימה לחיים של כוס קפה שחור. זה החדשות הכי טובות. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שר, הלילה. האם אפשר בינתיים לומר משהו מאותה ישיבת ממשלה? אני אגיד כך, אני יודע שיש כלי תקשורת שהפרו כללי צנזורה, אנחנו לא נפר את כללי הצנזורה, ואנחנו כן נספר את מה שאפשר לספר. היום שרי הממשלה נקראו בבהילות לישיבת ממשלה, ובישיבה הזאת למעשה מבשרים להם על התפתחות מדינית סלש ביטחונית שקרתה בימים האחרונים, בתקופה האחרונה, באזורנו. יתרה מכך, מה שאנחנו עוד יכולים להגיד, שיש כאן מעורבות רוסית באזור שמנסה לתווך בין סוריה לבין מדינת ישראל, בנושא שיש כאלה שמגדירים אותו הומניטרי, אני אגיד שמדינת ישראל חבולה ממנו בשנים האחרונות, לא אחת. טוב, אם תוך כדי הצנזורה תאשר לומר עוד דברים, אז תגיד. בואו נלך קצת לפוליטיקה, כחול לבן, על סף אחוז החסימה, מה הולך לעשות גנץ והחבורה שהולכת איתו? כן, אז לאחר הלחצים משמאל לגרום לגנץ בעצם לפרוש מהמרוץ, כרגע אנחנו מבינים שיש גם לחצים מבית. עכשיו, השרים של כחול לבן לוחצים על גנץ דווקא לא לפרוש, כי בסופו של דבר אומרים, אנחנו נשארנו, אנחנו היינו נאמנים, אל תיתנו לגרום שבכך איבדנו את מטה לחמנו, אנחנו מצפים ממך להתמודד עד הסוף ומאמינים שנוכל לעבור אחוז חסימה. מנגד, היועצים הקרובים וגם בלשכתו, לפי מה שאנחנו מבינים, אומרים לו, בני, יותר חכם יהיה להיות המבוגר האחראי כעת, אפילו להודות בסוג של איזשהו כישלון קטן, ולקוות שאנחנו נגיע למועד חמישי, כאשר עדיין אתה שר ביטחון, עדיין מחזיק במספר תיקים בכירים, ראש ממשלה חליפי עם אופק, להיות גם ראש הממשלה בפועל בנובמבר 21, ואולי משם לבוא ממקום חזק יותר. מעניין, מה קורה בימין? מתחילים להיות איזשהן קרבות בתוך הנגמש, או כן. שבינתיים כולם נוצרים את הנשק? אז בכל מה שקשור בימינה ובציונות הדתית, אנחנו יכולים להגיד בדיוק ההפך. מי ששם לב בימים האחרונים, נפתלי בנט בכל רעיון והתבטאות, גם מהילד שקד, לא מדברים לרעה כנגד בצל סמוטריץ', וכך גם ההפך, בצל סמוטריץ' שהיה כאן באופן. מה עומד מאחורי זה? במוצא שבת האחרונה. הם למעשה מבינים שכרגע הם כנראה יצטרכו האחד את השני ביום שלאחר הבחירות, בין אם זה בלוק טכני ובין אם זה לשבת באותה ממשלה, והם מבינים שכרגע עדיף להם שהמנדטים יוחזקו אצלם, מאשר שמעריב ביניהם מי שיהנו מכך זה גדעון סער, בנימין נתניהו וכמובן מפלגת הליכוד, ואולי גם מפלגות חרדיות שמזה בצלאל סמוטריץ' מאוד דואג, כרגע הוא בעלייה יציבה, הוא התחיל קצת מתחת לאחוז החסימה, כרגע הוא כבר על 4 ואפילו על 5 מנדטים בצורה יציבה, מעל כחול לבן ולמרץ, הוא רוצה להמשיך ולהגיע אפילו ל6-7 מנדטים ב-23 למרץ, ומנגד נפתלי בנט יודע שברגע שהוא יתחיל לתקוף את חבריו לימין, הקולות הימניים החזקים שנמצאים אצלו למעשה ילכו אליהם, והוא יחזור למקום של 6-7 ובמקסימום 8 מנדטים ביום הבחירות. מעניין, הלל ביטון רוזן, תודה רבה, לילה טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, רן רזניק, ישראל היום, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לעורך הדין זיו מאור, אם תרצו. לילה טוב. בואו נפתח בסקר שהראינו היום בסיפור המרכזי. נתחיל עם השאלה, ההתאמה לראשות הממשלה, הנה. מי לדעתכם המתאים ביותר לכהן כראש ממשלה? 36% ענו כי בנימין נתניהו הוא המועמד המתאים ביותר. 18% רואים בלפיד את המתאים ביותר. 12% בחרו בגדעון סער. 9% בנפתלי בנט. ובתחתית הרשימה בני גנץ עם 4%. אוקיי, יש שם כמה אחוזים שהגיעו בזכות הרעיון אתמול, רן? אני לא יודע אם יש אחוזים מזכות הרעיון, רק אם אנחנו מדברים על הרעיון, וראיתי שגם בתחילת התוכנית נתת הקדמה מאוד ארוכה סביב הרעיון, נכון? אז אני חושב שהרעיון היה, לא יודע, אולי זה obvious, מצוין מבחינת נתניהו,
ואני גם חושב, אנחנו לא בתיק תקשורת עכשיו, שגם הרעיון היה טוב מבחינת יונית, מבחינת יונית, אבל זה לא הספיק למי ש... לתוקפים משמאל, כדי ש... ועודך, ועודך, ועודך. נכון, ואני חושב שהרעיון היה, שנתניהו, כמו שאמרתי, היה מצוין, וזה חלק ממומנטום של נתניהו, של הימים האחרונים, אם תרצי גם סביב, גם סביב מבצע ההתחסנות, הוא השתתף היום באירוע בקופות חולים לאומית, שבו חוסן, מחוסן 4 מיליון, במסגרת המבצע אולי כן. היעיל והגדול בעולם וכולי, כן, זה גם בזכות הרעיון. זיו, אנחנו נמצאים במצב שבו נתניהו באמת בפער, זה שנחשב בעיני הציבור כמתאים להיות ראש ממשלה, אבל מבחינת ההתפלגות של הגושים, זה עדיין נראה כמו 59 לעומת 61 לרק לא נתניהו. בוא נראה רגע את המספרים ותתייחס לזה. סקר ערוץ 20. אילו היו מתקיימות היום הבחירות לכנסת, למי הייתם מצביעים? הליכוד בראש עם 28 מנדטים. המפלגה השנייה בגודלה היא יש עתיד עם 16 מנדטים. תקווה חדשה זוכה ל-12. ימינה וגם הרשימה המשותפת עם 11 מנדטים כל אחת. ש"ס עם 9 מנדטים ומיד אחריה יהדות התורה עם 7. ישראל ביתנו עם 6 וכך גם מפלגת העבודה. כחול לבן מקבלת 5 מנדטים בלבד. הציונות הדתית עוברת את אחוז החסימה עם 5 מנדטים, ומרץ מקבלת 4 מנדטים. לא עוברות את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית של ירון זליכה עם 1.6% מהקולות, ומפלגת רע"מ של מנסור עבאס עם 1.5% מקולות המצביעים. אוקיי, אז בואו תתייחס עכשיו לפער שדיברתי עליו, ואחר כך אם תרצו נקודות נוספות מהסקר הזה, זיו. אוקיי, אז קודם כל, הנתונים של הסקר מדברים על שוויון בין שני הגושים. כן, אני חושבת שאנחנו 59-61, אבל בסדר, כן. יצא לי 60-60, כשמביאים בחשבון את 5 המנדטים שמביא בצלאל סמוטריץ', זה יוצא בדיוק 60 לפי הספירה שלי, אבל השעה מאוחרת, ומותר לעשות שעות טעויות מתמטיות בשעה כזו. אני יכולה בכל שעות היום, אגב. אני כן אגיד שהתוצאה האפשרית של שוויון שכזה, היא כאוס בשמאל. בנט, סער ולפיד צריכים להתפוצץ על השאלה איך הולכים לחלק את הפרס הגדול ביותר שהוא ראשות הממשלה, ובנסיבות האלה ונוכח האגואים הגדולים שלהם, הציפיות הגבוהות של המצביעים שלהם ושל חברי הכנסת שמאחוריהם לקבל תפקידי שרים יוקרתיים, הם לא יצליחו להגיע להסכמה, לא תהיה רוטציה משולשת אפקטיבית שתאפשר להגיע למצב שבתוך הזמן הקצוב לאחר הבחירות תורכב ממשלה, ולכן גם אם ברגעים הראשונים יהיה מי שיחשוב להרוק מגוש הימין לגוש השמאל, אני לא צופה שהדבר הזה יחזיק יותר מדי זמן, ובסופו של דבר, במוקדם או במאוחר אחרי הבחירות, אם אלה התוצאות 60-60, בסופו של דבר נתניהו ירכיב שוב את הממשלה. אבל כמובן שלא לעולם חוסן, וצריך להביא בחשבון שכאשר התוצאות כל כך קרובות, זה בקלות יכול להיות 57-63 לרעת גוש הימין, ואנחנו נמצא את עצמנו בבחירות מחדש. צריך להדגיש, אני אומר בחירות מחדש משום שקואליציית שמאל תצטרך להיות תלויה בנכונות של הרשימה המשותפת להצביע בעד תקציב 2022. ודבר כזה לא צפוי לקרות כל עוד לא עושים שינוי דרסטי. לא רק זה, יש גם חיבורים שנראים כרגע לא כל כך אפשריים. בנט כבר אמר, אני לא אהיה מוכן לשבת כמובן לא עם הרשימה המשותפת, היו גם קולות שאמרו גם לא עם מרץ, זאת שאלה מעניינת, מה הם יצליחו להביא? אז זהו, אז השאלה הזאת תקבל מענה בסופו של דבר, במדרג אופוזיציוני ומדרג קואליציוני, עד עכשיו ראינו קואליציות שמורכבות מ-61, ואם הדבר הזה, הברווז הצולע הזה, איכשהו יתקיים, הוא יתקיים על בסיס מפלגות שמאל שתתמוכנה בהמשך היציבות של הקואליציה הזאת, כן. מהאופוזיציה עצמה, ללא הזדהות ממש. רן. אבל בסוף... כן. אני כמעט רוצה לשאול ברשותך את זיו, למה אתה חושב שמהסקר הזה, נגיד שזה אפילו 60-60 ולא 59-61, למה אתה חושב שהניצחון מונח בעצם בכיס של נתניהו? זה מה שאתה אומר לפי הסקר הזה, ואני חייב להגיד שענייני אגו הם לא המצאה של השמאל או בשמאל, לא?
לא, אני לא חושבת. אתה דיברת על אגו, דיברת על אגואים בשמאל, זיו. כן, אבל מה, איזה אגו יכול להיים על נתניהו? לימין כרגע יש מנהיג אחד. כן. לימין כרגע יש מועמד אחד לרשות הממשלה, קוראים לו בנימין נתניהו, אף אחד, מלבד אולי בנט לא טוען לכתר, ובנט לא באמת נושף באורפו של נתניהו, הוא כן נושף באורפם של סער ולפיד, ולכן אם השאלה תהיה אם נתניהו או בנט יהיו ראש ממשלה, התשובה מאוד מאוד ברורה, זה יהיה בנט. אבל כן. אם שלושת המוסקטרים, סער, בנט ולפיד, יצטרכו להחליט, הם לא יצליחו להגיע להחלטה, וכאן האגואים יספקו תפקיד. מעניין מה יהיה עם גנץ בתוך ה... דיברת על שלושה מוסקיטרים, יש ארבעה כרגע. שאלה אם גנץ ילך עד הסוף או ש... אז אני רוצה להגיד משהו מעניין על גנץ בנושא הזה. בתחילת 2019, סוף 2018, גנץ נכנס לפוליטיקה עם הדבר המוזר הזה שנקרא חוסן לישראל, אני זוכר שאני לא הבנתי מי זה האיש הזה, ולמה הוא חושב שיכול לסחוף מצביעים, ואז קרה משהו נורא מעניין. נתניהו החליט שהוא מכוון את כל החיצים, לגנץ. יצר עבור גנץ סיטואציות שב-2015 אנחנו זוכרים אותה מבוז'י של נתניהו, רק אני אשמור על נתניהו מיוחדת, הביך את גנץ בצורה בלתי רגילה, אבל ברגע שנתניהו כיוון את החצים מעליו, כל השמאל התאחד מאחורי גנץ. עכשיו נתניהו מכוון את החצים ללפיד בלבד. העדיפות של לפיד על שר היא לא דבר כל כך ברור ולא דבר כל כך מובן מאליו, אבל נתניהו מאחד את חוג רק לא ביבי מאחורי לפיד, וכנראה יש לו את השיקולים הפוליטיים לעשות את זה. אנחנו נראה את לפיד עולה בשבועות הקרובים על חשבון שר ובנט, בגלל שזאת המפת השמאל כפי שנתניהו רוצה להציג. וגם צריך לומר, הרבה יותר נוח לנתניהו לתקוף את לפיד מאשר את שר. רן, אני רוצה לשאול אותך, לסיום העניין הפוליטי, האם לדעתך שר עושה טעות שהוא הצהיר שהוא רק לא נתניהו? כלומר, הוא יכול היה להגיד, אני מייצר איזושהי אלטרנטיבה שלטונית ימנית שהיא לא נתניהו, אני בונה את עצמי. נקייה, נגיד אפילו נקייה, יכולים למצוא הרבה מילים, ואני כרגע לא טוען לכתר, אני לא הולך להיות ראש ממשלה, בכל מקרה הוא לא יהיה ראש ממשלה. ולהגיד, יכול להיות שאני אלך עם נתניהו, הוא יכול לקבל תיקים מאוד מאוד בכירים בסיטואציה כזאת. למה לא להיכנס לפינה הזאת? אוקיי, אני חושב שזה טעות וטעות כפולה. ראשית, אני כבר יכול לדמיין את הרעיונות שיחזרו עליהם שוב ושוב בלופים, אחרי הבחירות, אולי, כשאולי כן הוא ייכנס לקואליציה עם נתניהו, ויראו את הרעיונות שהוא מדבר עליהם, כמו שאמרת, שהוא לא יעשה את זה. ואני חושב שזו טעות גדולה שלו, ממש טעות אסטרטגית. כן, מעניין. טוב, בואו נלך לקורונה, רן, אתה כתב בריאות ומתעסק עם זה הרבה. קודם כל, הצלחה פנומנלית בחברה החרדית לגבי החיסונים, הצ'ונט והפיצה עזרו, אנחנו אומרים בחצי צחוק, אבל בעיקר גם הקריאה של הרבנים ואיזשהו לחץ חברתי שיש שם להתחסן, הצלחה. כן, הצלחה גדולה, אני לא יודע אם פנומנלית, אבל זה מצוין ומשמח להגדיר את זה הצלחה גדולה מאוד במגזר החרדי, לא רק שם, עלייה מתמשכת בהתחסנות בישראל. אמרנו כבר במסגרת המבצע כל כך טוב שיש לישראל מכל היבט, אבל שימו לב, גם זיו, גם שערה הערב, ונתניהו, אחר הצהריים נתניהו אומר, וקורא לחצי מיליון ישראלים, חצי מיליון ישראלים מעל גיל 50, שעוד לא התחסן, וחלקים גדולים מהחצי מיליון מהחברה החרדית והערבית, וגם חלק בכללית, אבל הרוב זה מהחרדית והערבית, וזו בעיה, אם דיברת מקודם, מתחילת התוכנית, וגם מתחילת הפינה הזו, על היציאה של ישראל מהקורונה, או על החיים החדשים בצד הקורונה, אם תרצי, חצי המיליון האלה הם אבן נגף קשה מאוד. אי אפשר לצאת מהקורונה בלי שרוב רובם של הישראלים מעל גיל 50 יהיו מחוסנים. כן, אני רוצה לשאול אותך, כמי שמכיר באמת הקרביים של משרד הבריאות, בעיניך משרד הבריאות עושה די במלחמה כנגד הפייק ניוז? ברשתות החברתיות ובכלל, אני חושבת שהם לא מתייחסים לזה כבעיה אקוטית.
כן, אני חושב, אוקיי, אני חושב שהוא לא עושה מספיק, וזה המשך של מה שמשרד הבריאות, לא ניכנס לזה עכשיו, לא עושה מספיק שנים. הבעיה הזאת הייתה גם בחצבת, בחיסוני שפעת, אבל עכשיו היא דרמטית הרבה יותר מול המגפה כל כך קשה ומאיימת, הקורונה. הוא לא עושה מספיק, הוא יכול וחייב לעשות הרבה יותר, אבל יותר מזה, שרה, משרד הבריאות חייב לעשות הרבה יותר בלנסות לשכנע אנשים להתחסן, לא רק במאבק מול פייק ניוז. אני חושב שרבים דווקא, אולי זה משפט אחד על זה, רבים ממישהו מעל גיל 50 ו-60 שלא מתחסן, אני לא בטוח שהם רובם מושפעים מהפייק ניוז, אלא הם צריכים דחיפה. למשל, שרופאי המשפחה יקראו להם, ישכנעו אותם, יפנו אליהם, ואת זה משרד הבריאות היה צריך לעשות כבר מזמן. אוקיי, לסיום, זיו, אני חוזרת לעניין פוליטי. התברר שגדעון סער פיטר את יועציו האמריקנים מפרויקט לינקולן. יש שמועה על אולי שחיתות, אולי הטרדות מיניות, דברים שנעשו בארצות הברית. יכול להיות אבל שזה דווקא בגלל הקו שהם מובילים? בסוף, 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 גדעון סער רץ עם קו שהוא מאוד, מאוד מורכב, ועל קו מאוד מאוד דק. הוא רץ בתור אלטרנטיבה לנתניהו, עבור אנשים שלא צריכים אלטרנטיבה לנתניהו. עכשיו, הבעיה הגדולה של סער זה שהטיקט המרכזי של הביביפובים, של אנשי רק לא ביבי בפוליטיקה הישראלית כרגע, זה הליכים המשפטיים שמתנהלים נגד ראש הממשלה, ולאורך כל השנים האחרונות גדעון סער גיבה את ראש הממשלה, גם אחרי הגשת כתב החשדות, גם אחרי הגשת כתב האישום, גדעון סער התייצב מאחוריו בנאמנות. כך שמצד אחד הוא בא ואומר, אני רק לא ביבי, מצד שני, הוא לא באמת מציג את הסיבה לציבור הישראלי, לבוחרים פוטנציאליים, מלבד תיעוב ריק וקנאות לשמה, והציבור הישראלי לא הולך עם הדבר הזה. עכשיו, הצוות האמריקני ניסה להנדס איזשהו מסר שמועבר בצורה מתוחכמת. הבנתי שיש שם ניסיון לשים יותר את הדגש על הדרכים שבהן המסר הגיע לנמעניו מאשר ניסוח של מסר מחוד לציבור הכללי, והדבר הזה פשוט מוכיח את עצמו כלא עובד. גדעון סער הולך ונוחת בסקרים, למרות הצלחה לא מבוטלת בהצגת רשימה איכותית, לא רק של פליטי ליכוד, גם של אנשים עם ניסיון רב, והדבר הזה כשעצמו מצדיק חישוב מסלול מחדש, כולל החלפת צוות היועצים. אוקיי, חברים, רן רזניק, זיו מאור, תודה רבה שהייתם איתנו בשעה זו של הלילה, שיהיה לכם לילה מצוין וחמים. תודה רבה, לילה טוב. אמן, לילה טוב. לילה טוב, אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד יהיה איתנו החזאי המיתולוגי, אורי בץ, עם כל הפרטים לקראת השלג הקרוב, כבר חוזרים. אליכם ונאמר עכשיו לילה טוב לאורי בץ, השירות המטאורולוגי, שלום. שלום, לילה טוב. לילה טוב. לא מהשירות המטאורולוגי, אני בשלב זה חזאי בפני עצמי. חזאי בפני עצמך, חזאי מיתולוגי, אורי. מיתולוגי, מיתולוגי, אבל בפני עצמי. נכון. לא, למה אני אומר את זה? כן. כדי שלא יבואו בטענות. אם פספסתי, אז יבואו בטענות על השירות המטאורולוגי. אבל אם אני אצליח, לא יבואו בטענות, לא יהללו אותי. ככה זה, אה? אבל אתה לא מפספס, ואנחנו לא הולכים לפספס שלג. כמה זה הולך להיות שלג משמעותי? כמו לפני 6 או 8 שנים, מתי היה השלג היפה יפה? השלג המשמעותי, כל שלג, אגב, כל שלג הוא שלג יפה. נכון. השלג המשמעותי האחרון, שהיה בירושלים, כי בצפון גם כן זה הולך כל 3 שנים, אבל בירושלים זה היה בדיוק ב-20 לפברואר 2015. זה ממש אוטוטוטוטו, מחרתיים. אנחנו מחר ב-17 לחודש, וב-20 לחודש, ב-20 לפברואר 2015, ירדו בין 15 ל-25 סנטימטר שלג, וכל הסיפור הזה היה ב-8 שעות. כלומר, זה לא שזה נמשך על 3 ימים, ו8 שעות הוא ירביץ מכה בלילה, והיה, אני זוכר, זה התחיל במוצאי יום שישי, נכנס לתוך הלילה של בין שישי לשבת, ובבוקר קמו על ירושלים לבנה. אז עכשיו השאלה, האם זה מה שאנחנו הולכים לראות הפעם? תראי, העוצמה של המערכת היא רבה. אם עכשיו אני מביט על תמונת מצב מקמית, כן. וגם על הלוויין, אני פשוט רואה
כמויות אדירות של ענני משקעים שהם בדרך אלינו. ענני משקעים הם יכולים לדברים גם גשם, אז מה, תמיד יש דבר כזה. כן. אבל 1,500 קילומטר של עננים. וואו. מפה ועד אבל הבנתי יוון. שזה בדיוק מיוון הגיע, זה אומר שזה עבר מעל הים התיכון, זה אומר שזה קצת מתחמם רגע, לפני רגע, שזה רגע, מגיע לא, אלינו. זה לא כך פשוט, זה לא כך מתחמם, זה לא, זה כל האטמוספירה עובדת. אוקיי. אנחנו מדברים על גבהים של 1,000 קילומטר ו-500 קילומטר ו-5 קילומטר. זה לא שזה מתחיל בשני קילומטר על שני קילומטר. כל okay. האטמוספירה כולה עובדת. והדברים המרכזיים, שזה בגובה של 5 קילומטר ו-3 וגם על פני הקרקע, שם בעצם זה הבית חרושת המרכזי לסיפור הזה של השלג. ושוב, הטמפרטורות מאוד נמוכות בכל הגבהים, ולא רק שאלה, והערכים מבחינת לחצים וכו', הם מאוד מאוד נמוכים, והם יפה. מאוד מתאימים לסיפור הזה של שלג. אתה נורא משמח אותי, אורי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם זה קורה הרבה שיש מצבים כאלה שכמו השבוע, אפילו הבוקר היה ממש חמים, אני גר בגוש עציון, היה אפשר ללכת עם חולצה קצרה, ותוך כמה שעות אנחנו באירוע שעוד רגע הוא שלג. זה קורה הרבה? זה קורה, זה לא קורה, אני לא יכול להגיד לך אם זה קורה הרבה או לא, אני יכול להגיד לך לגעת בכמה דברים שהם מאוד מעניינים מבחינה זו. ב-1998 היה שרב, לא חמים כמו שהיה היום, היה שרב, שקע שרבי עם טמפרטורות גבוהות, זה היה במרץ 1998, כן. ותוך יום כל העסק הזה זז כל כך מהר, שמשרב, לא יום חמים, אלא יום שרבי, ירד שלג כבד. וואו. זה היה קיצוני, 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 אבל דברים קורים. כלומר, זה יש, בדרך כלל, ששלג הולך, אז רואים בהדרגתיות, יום חמים, קריר, פחות כן. קריר, מגיעים, היינו מגיע. אבל בבת אחת, זה באמת מערכת כל כך עמוקה, שהיא אומרת לאטמוספירה, רבותיי, תעזבו את החזאים, תעזבו את מזג אוויר, תעזבו את כאלה שעוסקים בזה, אנחנו, איך אומר, האטמוספירה, אני קובע, את אלוהים קובע, אנחנו נקבע, כן. מה אתם, שמעתי, אמרתי את הלחצים, שמקים, שקע, נקע, מקע, שמעתי את זה. אנחנו נקבע מתי, ולכן כן. לפעמים, האטמוספירה לא שומעת את התחזית, והיא עושה לא, מה שהיא לא רוצה. מקשיבה. והיא עושה מה שהיא רוצה, וזה משגע, אתה אומר, מחר יהיה חם, קר, לא יודע מה, והאטמוספיר אומרת, אדוני היקר, אני קובעת מה פה יהיה, תמת לחם, יקר, רווח. אני מאוד מקווה שהיא תקשיב לך, אטמוספירה, כי אנחנו ממש ממש בונים על שלג. תודה רבה שהיית איתנו, אתה לא תזכור, אבל אני לפני 20 שנה, אתה לימדת אותי קורס, קצר במטאורולוגיה, אז תודה לך, לא נס לך מאז ועד עכשיו, תודה. כל טוב. ועכשיו, כמידי לילה, אנחנו רוצים לסיים עם פסוקו של יום, ואיתנו חברת הכנסת לשעבר רחל עזריה, מחברת הספר המדריכה למהפכה, לילה טוב לך. לילה טוב. כיף שהצטרפת אלינו, איזה פסוק בחרת ולמה? אז אני בחרתי פסוק לא כל כך כיף, מתוך פרשת משפטים, שזו הפרשה האחרונה שאנחנו קראנו בשבת שעברה, תחיה כאיש את עין עבדו או את עין עמתו בשיחתה, לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו, שן עמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת עינו. וכשקראנו את הפרשה, אז אני לא יכולתי שלא לחשוב על שירה איזקוב, עם הפה חסר השיניים שלה, ולחשוב שבאותו שבוע, כל המדינה, או לפחות אני הרגשתי, יצרנו את נשימתנו, בתקווה שהיא תצליח לקבל גט, ובאמת בסופו של דבר, פעילות מאוד נמרצת של בית הדין הרבני, ואביעד משה הושלח לצינוק, והיא קיבלה את הגט. ואני לא יכולתי שלא לחשוב איך יכול להיות שעבר שמוכה ומאבד שיניים, אוטומטית הוא מפסיק להיות עבד, והוא יוצא לחופשי, ואין בכלל דיון ואין שאלה, ולא צינוק ולא שום דבר. ולעומת זאת, אישה שמנסה לקבל את הגט שלה, גם אם איבדה את השיניים שלה, זה לא מספיק. כן, רק נתמקד רגע בפסוק כדי שנבין אותו, וכי יכה איש את עין עבדו, כלומר, אם אדם מכה את העין של העבד שלו, או של האמה שלו,
הוא שולח אותו לחופשי, כן? גם, בדיוק, גם אם הוא יקרא את השן, גם אם העבד איבד שן, בגלל מכות של הבעלים שלו, של האדון שלו, אז הוא יוצא לחופשי. כן. זאת אומרת, האובדן השן מקנה לו את החופש שלו. כן. ואני חושבת שזו מין, אני יודעת, הלכה מורכבת יותר, וכמובן אני לא משווה בין זוגיות לבין עבדות. ברור, אבל את מסיקה קל וחומר, ודאי. סוג של, כן, ואני חושבת שהגיע הזמן במצבים כאלה להפקיע קידושין. זו שיטה שהייתה נהוגה לאורך הדורות, לא המון, אבל במצבים כאלה שאדם ניסה לרצוח את אשתו, אני חושבת שהגיע הזמן שבית הדין הרבני, אני חושבת שזה דבר מדהים, שיש לנו במדינת ישראל מוסד שיכול לעשות דבר כזה, מה שלאורך השנים בגלות זה היה מורכב יותר, יש לנו מוסד ממלכתי של המדינה שיכול לקבל החלטה כזו. אז נכון, זה דורש אומץ, אבל אף אחד לא אמר שלהיות דיין בבית הדין הרבני אמור להיות דבר קל. מדובר בדיני נפשות, מדובר בחירות של אישה, מדובר בחיים של אישה, בחיים של ילדים, ואני מאוד מאוד מקווה שמפה תצא קריאה, ושכמה שתי אנשים יצטרפו לקריאה לבית הדין הרבני, בטח במקרים של אלימות, תפקיעו קידושים, תהיו נחושים, תדאגו לנשים, תדאגו לילדים, ובאמת תשחררו אותנו גם מהתחושת החמיצות הזו שיש לנו הרבה פעמים סביב הנושא הזה של גירושים ושל מסורבות גט. כן, רחל עזריה. ביחס ליהדות בנושא הזה. כן, חברת הכנסת לשעבר, תודה רבה, שלחת אותנו בהחלט עם חומר למחשבה, חשוב מאוד. תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה טוב. שיהיו בימינו הרבה בשורות טובות. אמן, באמת מחכים לבשורות טובות. תודה רבה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו הלילה, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, למרות שיש שלג בחוץ, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.